למה אני זוכר את זה עכשיו? ולמה אני זוכר איך בקיץ האחרון שלפני חטיבת הביניים הלכתי לגדם היבש של העץ, שם הסרתי את כובעי, התקרבתי לחדרון שבו ישב שומר הבניין ופלטתי כלפיו את צרור הקללות הנורא ביותר שידעתי. בשעת ארוחת הערב סיפרה אמי להביא את הסיפור. הוא הפסיק לעוס לכמה שניות, חיוך עלה על פניו והוא נראה מתאפק מלפרוץ בצחוק. אמי נלמד דום התנהגותו של אבי, וכמעשה של מחאה יצאה מהחדר בטריקת דלת.